בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לכולכם, תושבי בית שמש ואלה שבאו אליה מבחוץ, במיוחד היום. אנחנו שמחים לארח אתכם בבית שמש, ואנחנו מכונסים כאן היום כדי להזניק קדימה את מועמדותה של הגברת עליזה בלוך. ראש העיר הבאה של בית שמש. כבוד גדול לנו לארח כאן היום את שר הכלכלה ויושב ראש הבית היהודי, מר נפתלי בנט. אז בלי להכביר מילים מיותרות, כבוד השר, בבקשה. בוקר טוב. אז את עליזה פגשתי לראשונה לפני בערך שנתיים וחצי. באתי לתת הרצאה על חברי עמנואל מורנו בתיכון ברנקו וייס בבית שמש, ואורו עיניי. ראיתי מנהלת ששולטת ביד רמה במאות תלמידים, שגידלה אלפי תלמידים ולא דתיים פה בעיר בית שמש. ראיתי תלמידים עם ערכים, עם משמעת ובית ספר מקסים. ואז לפני כמה חודשים כשעלתה אפשרות פה בבית שמש נפגשנו, וצריך לומר, בית שמש בשנים האחרונות קיבלה חשיפה לא טובה, חשיפה של עימות השתלטות מסוגים שונים, אבל בית שמש צריכה להיות מהערים המובילות במדינת ישראל. ועליזה בלוך, שהקדישה את כל חייה לחינוך, לעשייה ולקירוב לבבות, היא בדיוק הסמל של משהו חדש שמתחיל בבית שמש. גם פה אנחנו יושבים מכמה מפלגות, יש עתיד והליכוד והבית היהודי, ויש תקווה, אז בפירוש יש תקווה. אז באמת יש תקווה. עליזה היא מועמדת שחוצה מגזרים, היא המועמדת של כולנו, ראש העיר של כולנו בבית שמש. אני קורא לתושבי בית שמש, כולם, מי שרוצה להרים מחדש את העיר הזו, מי שרוצה שהעיר הזאת תהיה עיר שמסמלת אחדות, מי שרוצה עיר שמכילה את השונה, שמכילה הרבה גוונים, כי זאת הגדולה של עם ישראל, אנחנו הרבה גוונים, דתיים, חילונים, אשכנזים, ספרדים, כולנו יהודים. ולכן אני חושב שמתוך המקום הזה היום יוצאת בשורה גדולה גם לבית שמש, אבל גם לכל מדינת ישראל, של אישה שבכל חייה מסמלת את הדתיים עם החילונים, את אחדות ישראל, את החזרת הנשמה היהודית לכל מדינת ישראל, זאת עליזה בלוך. אז אני קורא לתושבי בית שמש להתייצב, יש מעט זמן לבחירות, אנחנו צריכים לקרוע את הרחובות, לעבור בית בית, רחוב רחוב, מה שנקרא, איך הוא אמר, דר, זינגה, לעבור זינגה, עם המסר הכל כך יפה של להחזיר את האחדות לבית שמש, להחזיר את בית שמש למפה, ומשהו חדש מתחיל בבית שמש. עם עליזה בלוך, תודה רבה. תודה כבוד השר. לכבוד לי להזמין את בן עירנו, חבר הכנסת דוב ליפמן ממפלגת יש עתיד.
תודה רבה, בוקר טוב, כבוד השר. אנחנו למדנו בכל המאבקים שהיו לנו פה בבית שמש, שהסוד של הצלחתנו זה האחדות. כל זמן שהתאחדנו ביחד ועשינו דברים באחדות, אנחנו הצלחנו. בית שמש עכשיו צמאה לאחדות, וגם לראש העיר של כל התושבים וכל האזרחים וכל האוכלוסיות, ואנחנו פה היום להכריז שמצאנו את המועמדת שלנו, עליזה בלוך תהיה ראש העיר לכולנו. מה שעליזה עשתה בברנקו וייס, וביקרתי שם לפני כמה חודשים, וראיתי תלמידים ותלמידות מכל האוכלוסיות, לומדים ערכים, כולם יהודים, כולם לומדים באופן יומיומי תחת מנהלת וצוות מדהימה. אנחנו רואים את המנהיגות שאנחנו צריכים בבית שמש. אני עומד פה היום כנציג של מפלגת יש עתיד, ואני שמח מאוד שהחברים שלי יושבים פה על ידי, ואנחנו רצים ברשימה משותפת. בית יהודי, יש עתיד, עליזה בלוך לראשות העיר, מה יכול להיות יותר טוב מזה? אני גם מברך את החברים שלנו בשאר המפלגות. אנחנו עבדנו ביחד בכל מיני דברים בשנים האחרונות בבית שמש, בדברים אני יכול להגיד יותר שליליים, ועכשיו אנחנו יוצאים לדרך בכיוון ותהליך מאוד חיובי, ואני שמח מאוד שכולנו פה היום ביחד, וביחד אנחנו נביא את בית שמש למקום שמגיע לה, למקום שאנחנו יודעים שיכול להיות לה, ובעזרת השם אנחנו נעבוד קשה ביחד ונצליח, נציל את העיר שלנו ונצביע לעליזה בלוך לראש העיר בית שמש. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת ליפמן. אני מודה שאני ממש מתרגש ומודה על זה שנפלה בחלקי הזכות הגדולה להציג בפניכם את ראש העיר הבאה של בית שמש, הגברת עליזה בלוך. חג שמח. ביום זה שהוא מאוד מרגש עבורי, אני רוצה לחזור לשתי תחנות בחיים המקצועיים שלי. לפני למעלה מ-20 שנה, כשהייתי בחורה קצת יותר צעירה, בזמן מבצע שלמה, מוניתי לרכזת הקליטה של תנועת בני עקיבא, כשהיה גל גדול של עולים חדשים שבאו ארצות חבר העמים ומאתיופיה. קראו לי להקים את מחלקת הקליטה כדי לתת מענה לעולים החדשים. החזון היה לסייע בקליטה של אלפי עולים שהגיעו לארץ, ותיקים שלא יכירו אותם, לא ידעו מי הם, ומינינו רכזים מתנדבים מכל הארץ, ובתוך זמן קצר הצלחנו להקים למעלה מ100 סניפי עולים בכל רחבי הארץ, וזאת הייתה דוגמה מצוינת. היו המון תקציבים של משרד הקליטה, משרד החינוך, משרד הדתות, מועצות מקומיות למיניהם. באתי אליהם ואמרתי, בואו נאגם את המשאבים. אנחנו, כוח המתנדב, בא עם הרבה רצון, עם הרבה עשייה, ואז זאת הייתה הפעם שלמדתי שכשלוקחים חזון, לוקחים רעיון טוב, מגבשים אותו עם משאבים, אפשר להגיע להישגים מאוד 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 גבוהים. מספר שנים לאחר מכן פניתי והפכתי להיות מורה צעירה. בחרתי לעשות את זה לא בבית שמש, מקום מגוריי, אלא בירושלים. כי היה מקובל שלתושבי הפריפריה מגיעים המורים הצעירים שמתגלחים על העשייה החינוכית בעיירת הפיתוח, ואני חשבתי שזה לא נכון, ונסעתי לירושלים לעבוד בתיכון גבעת גונן. בית ספר ברוח ערכי תנועת העבודה. היו הרבה הרמות גבז בתחילת הדרך. אבל זאת הייתה בשבילי התנסות לבית ספר שלמדו בו דתיים וחילוניים ועולים וותיקים ומורים מכל הסוגים. ולמדתי אז, כשעשיתי שם את כל התפקידים בתוך בית הספר, ביכולת לייצר שיתוף פעולה אמיתי,
לייצר מצב שאנחנו כולנו מבינים, שיש לנו מטרה אחת משותפת, וההתעסקות בדברים הקטנים, בזוטות, לא מקדמת אף אחד. שני הצמתים המרכזיים האלה הביאו אותי לפני 14 שנים לתיכון ברנקו וייס בבית שמש. אני הגעתי לתיכון ברנקו וייס כשהייתה שם חטיבת ביניים עם 280 תלמידים, מתוך כוונה להקים תיכון חדשני. בהזדמנות הזו, אני מודה לכם תושבי בית שמש, שהענקתם לי את הזכות והבעתם בי אמון, לפגוש ולחנך את ילדיכם במשך 14 שנים. את המפגש היומיומי הזה, בשער בית הספר, אני מבקשת כעת להמיר במפגש קרוב ותדיר, איתכם תושבי בית שמש בשערה של העיר. לקחנו על עצמנו להגשים חלום, לבנות מקום איכותי, שמסמן פסגות גבוהות, ולא מתפשר, ולא בכדי בית הספר הזה נחשב מהמובילים בישראל. אני מאמינה שכאשר יש חלום ואמונה, אפשר להגיע לכל יעד, ואנחנו נעשה את זה. כל חיי ראיתי את עצמי כאיש חינוך וכמובילה בתחום. לא היה לי טבעי לחשוב על הכניסה לעולם הפוליטי. דווקא תושבי העיר הרבים שפנו אליי ועודדו אותי לקחת על עצמי את המשימה, גרמו לי לחשוב כי לפעמים אדם צריך לצאת מאזור הנוחות, המוכר שלו, הידוע, שהוא מרגיש בו בטוח, ולצאת למשימה מאוד משמעותית, לעשות שינוי משמעותי בבית שמש, לקחת את הסיכון ולא להישאר במקום המוכר והבטוח. והיום אני יוצאת לשליחות הגדולה הזאת, שאתם נתתם לה את הכוח המאוד גדול הזה. אני תושבת העיר ב-20 השנים האחרונות. פה בניתי את ביתי, פה אני מגדלת את ילדיי. אני אוהבת מאוד את העיר בית שמש. קשה לי מאוד לראות את המקום שאליו היא הגיעה בשנים האחרונות. כעיר שלתושבים בה קשה לבנות עתיד. וכמו כולכם אני רוצה שילדינו יהיו מקום מצוין לחיות בו. מקום צודק ושוויוני. לבית שמש יש את כל הנתונים להפוך לעיר משגשגת. היא ממוקמת במקום מצוין. בסביבתה אתרי תיירות, ארכיאולוגיה. יש לנו אוכלוסייה מגוונת, איכותית. יש לה פוטנציאל להפוך להיות עיר מרכז תרבות ואיכות חיים. עיר שתהיה מודל לאומי לדרך. עיר שבה אפשר לגדל מגוון גדול של סוגי אוכלוסייה. עכשיו כולנו חייבים להתאחד כדי לעשות שינוי. חייבים לאחד את הכוחות ולפעול למען בית שמש והתושבים, לפני שיהיה מאוחר מדי. אני זו שיכולה לאחד סביבי את כל הפלגים בעיר, ולנצח את הבחירות, ולהביא את השינוי שתושבי בית שמש כל כך מחכים לו. יש לנו הזדמנות אחת, אנחנו לא יכולים לפספס אותה. זו ההזדמנות שלנו. אני מאמינה באחדות, לא בפילוג. אני מאמינה בעשייה משותפת. הוכחתי בעשייה שלי בעיר שזה אפשרי. הוכחתי שאפשר להשיג מצוינות והצלחה מתוך חיבור אמיתי לתושבים, במגע יומיומי שלי איתם לאורך השנים, יום יום, שעה שעה, בשמחות, באירועי האבל, בכל רגע. אני מנהלת את בית הספר שהפך להיות חלון הראווה של העיר בית שמש, העיר היפה שכולנו כל כך אוהבים. מכל הארץ באים מנהלים ומחנכים ללמוד איך הפך ברנקו וייס לכזה מצוין, ללמוד ניהול משתף, זכאות לבגרות, חינוך לערכים, אחוזי גיוס מהגבוהים בארץ, כל זאת מתוך אמונה אמיתית שכל אחד יכול, בלי לוותר על אף אחד, בלי אפליה, עם שוויון הזדמנויות אמיתי. השכלנו בבית הספר לגייס לטובת כולנו, אנשי תעשייה, אנשי הייטק, אנשי צבא, מהמובילים בישראל. אני מתכוונת לגייס את כולם. עכשיו, להרחיב את מעגל התמיכה שלהם לטובת העיר בית שמש. אני מתכוונת לרתום את הממשלה, להשקיע בבית שמש ולהצעידה קדימה. אני חושבת שאין זה מקרי, כי חלק מראשי העיר המוצלחים בארץ הגיעו לכך לאחר שהיו מנהלים במערכת החינוך. במהלך השנים התרשמותי היא כי רשות עיר, כמו ניהול מוסד חינוכי גדול, אינה רק תפקיד ניהולי בתוך ארגון גדול. היא עמידה בראש מערכת מורכבת ודינמית, הדורשת מנהיגות. כשאתה בראש המערכת, מעט בודד לפעמים, אתה זה שצריך להתמודד עם הלחצים מהשטח, עם דרישות מלמעלה, ולעבוד על הכל באופן משתף.
בברנקו וייס ובמחלקת הקליטה, למדתי איך חולמים בגדול ומגשימים בענק. למדתי שאין פסגה שאותה לא ניתן לכבוש באמצעות שיתוף פעולה ועבודת צוות. ככה רק נוכל לקדם את העיר בית שמש. אני מאמינה כי בשעה זו יש להזניק את בית שמש קדימה ולהחזירה למסלול הנכון. אני עכשיו קוראת לכל מי שבית שמש יקרה לו, לצאת להצביע ולבחור בי. בית שמש היא סיפור מיוחד. ברור לכולם כי כדי להוביל את השינוי האמיתי צריך גב חזק והתגייסות של ממשלת ישראל. בלי הרתמות של הממשלה כל ההבטחות תישארנה תלויות באוויר. כפי שאמרתי, את התגייסות הממשלה על שריה השונים אני הבאתי לכאן וזו העובדה. כדי להביא את בית שמש להיות בראש סדרי העדיפויות הלאומיים נמצא איתנו השר נפתלי בנט, איש עם חזון ותנופה, שר הכלכלה שכבר מכיר בפוטנציאל האדיר הטמון בעיר בית שמש ותושביה. עיר עם פוטנציאל נדל"ני, הון אנושי, רכבת ואזורי תעשייה ממוקמת במרכז הארץ. עד היום לא ידענו לנצל זאת. אנחנו גם נרתום את שר השיכון לבנות יחידות דיור לצעירים שלנו ולהפוך להיות עיר שתושבים מבחוץ רוצים לחיות בה ולא להפך. מתוך הכרה זו ובעזרתה של הממשלה אני אדאג לפיתוח התשתיות בעיר, להרחבת התעשייה והתעסוקה ולצמצום האבטלה. אני שמחה מאוד שהמפלגות של הקואליציה, הבית היהודי, הליכוד, יש עתיד, יש תקווה, התנועה, מאמינים שאני היחידה שיכולה להוביל את המהלך הדרמטי הזה. ואני סומכת עליהם שביחד נצליח לבנות את ממשלת בית שמש הגדולה. הפנייה לתמיכה של המפלגות הוותיקות אינה רק מתוך רצון לבסס את הקשר עם השלטון המרכזי, היא גם הכרה בחשיבות הפעילות של חברי המפלגות אלו במישור העירוני. אנשים כמו ג'קי אדרי וסמי בן עדי ושגית מהבית היהודי שקיבלוני בחיבוק, פעילי ומנהיגי הליכוד בבית שמש, שלום אדרי, ישראל פרץ, קטי שטרית, משה שטרית, חברי יש עתיד, חבר הכנסת דוב ליפמן, מיכאל ביטון, רענן אמסלם. אני מקווה ובטוחה שאת האנשים האלה שכולכם מכירים הם אנשים שעושים רבות, משקיעים שעות מזמנם הפרטי ללא קבלת שכר. אני שמחה ומודה להם על שהסכימו להירתם למסע החשוב הזה. בית שמש היא הבית שלנו, של כולנו. היא תהיה כך לעוד הרבה שנים רבות. מגיע לנו לחיות בעיר מודרנית ומצליחה. מגיע לנו לחיות זה עם זה בסובלנות ובכבוד. מגיע לנו יותר. למדתי שאם מחליטים להיות הטובים ביותר, מגיעים לשם. אני החלטתי להיות הטובה ביותר. אני יוצאת למשימה הזאת בהתרגשות גדולה, בביטחון מלא ובידיעה שזה הזמן. השיחות עם התושבים בתקופה האחרונה ממלאות אותי בתקווה, בתחושה של כולם כי הם רוצים שינוי, ובגלל זה אני עוזבת את הכל ועומדת כאן מולכם היום. היום כשאני ניצבת כאן מול כל התמיכה והעידוד, הוא יום נוסף בו אני מצטערת על כי אמי זיכרונה לברכה אינה אמי. אמי שעלתה ממרוקו לפני 50 שנה וגידלה 7 ילדים בדירת שיכון קטנה, נפטרה למעלה מ-20 שנה בזמן ביקור אצל הוריה במרוקו. לשמחתי, כל ילדיה עשו ועושים חיל בתחומי הצבא, התעשייה והחינוך. אני בטוחה כאילו הייתה בחיים, הייתה יושבת פה היום בשורה הראשונה, תומכת, נלהבת וגאה. אני מודה לכולכם שהגעתם לכאן היום. זו התחלה של דרך חדשה, התחלה של מסע לשינוי פני העיר. אני רואה את הפנים, אני יודעת שזה יהיה מצוין. אנחנו כולנו ביחד יוצאים היום למסע של בית שמש החדשה, בית שמש שכולנו אוהבים, בית שמש שמגיע לנו להיות בה, כי לנו מגיע הטוב ביותר ואנחנו נעשה את זה. שיהיה לנו בהצלחה רבה.
הכבוד על הארגון. יפה מאוד. עבדת קשה, אתה עייף, רועי. הארגון זה החלק הקטן. עכשיו אנחנו נעבוד. בסדר, אל תדאג. תחזיק מעמד אליעזר. חברים, עוד 2 דקות מזמנכם, אנחנו רוצים, השר בנט צריך לחזור במהירות לכנסת, אנחנו רוצים לאפשר שאלה או 2, אז בבקשה עוד 2 דקות מזמנכם. חברים, בואו עוד 2 דקות של סבלנות. סליחה, אנשים. חברים, ממש 2 דקות נוספות. השר בנט ממהר, אנחנו רוצים לאפשר לכתבים, קדימה. נכון, ממהרים, קדימה. מה עכשיו? דני אבבה, ידיעות אחרונות. שלום. אני חושב שמפה יוצא בשורה מהדהדת לכל מדינת ישראל, שבבית שמש ובכל מדינת ישראל כולנו על המפה, לא מדירים אף אחד, כולנו ביחד, נשים, גברים, ספרדים, אשכנזים, כולנו ביחד. אני מאמין שעליזה בלוך תהיה ראש העיר האחת של בית שמש. כולם יתכנסו מאחורי המועמדות שלה, ובסופו של דבר כל הכוחות שרוצים לחדש את בית שמש, להחזיר אותה למה שהיא צריכה להיות, יתאחדו ויתייצבו מאחורי עליזה בלוך. אני חושב שיש פה בשורה אדירה, תראו מי נמצא פה. נמצאים חברינו מהליכוד וחברים מהתנועה ומיש עתיד ומיש תקווה ומהבית היהודי. אם זה לא אחדות, אני לא יודע מה זאת אחדות. כולנו מתאחדים מאחורי עליזה. אני גם רוצה להגיד עוד משפט, עזבו עכשיו סיסמאות, בואו נדבר פרקטיקה רגע. פרקטיקה, אני ברשותך ראש המטה שלך לדקה וחצי. תקשיבו, עברתי את זה גם אני בשנה האחרונה, מה צריך לעשות עכשיו? יש עכשיו בוכתה של פלריגים ושלטים. צריך עכשיו לעבור על כל העיר, לקרוא את העיר, כל בית, כל תושב עיר. צריך עכשיו שלט, צריך פה נוכחות, צריך עליזה, ואני יודע שאת כבר קבעת את זה, אין לך חיים, נגמר. כל ערב חוגי בית, איתך, בלעדייך, עם דוב, עם מי שצריך. אני צריך לבוא להעביר חוג בית, אני גם מעביר חוג בית. אנחנו עכשיו כובשים את בית שמש. תודה רבה, תודה רבה. בהצלחה. יישר כוח גדול. תודה רבה לכולכם. תודה שבאתם, וקדימה לשינוי.